טריק, טלפתיה עם חרוזים. לקסם הבא תצטרכו נייר אדום, נייר לבן ונייר כחול. ואפשר כמובן צבעים אחרים. אם אין לכם ניירות צבעוניים בבית, קחו ניירות לבנים ובקשו מאחיכם הקטן או מהילדה של השכנים לצבוע שניים מהם. הם בוודאי שמחו. מה צריך? אכינו שלושה כדורים מנייר דק. בצבעים אדום, לבן וכחול, ושלוש כוסות שאינן שקופות. לכדור האדום הדביקו שערה דקה מצד אחד. לכדור הלבן הדביקו שתי שערות דקות משני הצדדים. לכדור הכחול אל תדביקו דבר. הכל מוכן. בקשו ממתנדב להסתיר כל כדור מתחת לכוס אחת, כשאינכם מסתכלים, ולאחר מכן תוכלו לנחש את מקומו של כל כדור, לפי הסערות כמובן. כמה קל ופשוט.